הנהלת חברת פלאפון ערכה סיור בסניף החלוקה הראשי של עמותת חסדי נעמי, יחד עם הרב הראשי לשעבר ורב העיר תל אביב, הרב ישראל מאיר לאו שליטה. חברת פלאפון תורמת בכל שנה כסף ומוצרים לנזקקים באמצעות עמותת חסדי נעמי. מהי התרומה? מוצרים, שזה גם לבוש, סוודרים, גרביים, מוצרי מזון, סמיכות פוך, מפזרי חום. סמיכות פוך? כן. חשומות היום. יש הרבה אנשים שאין להם במלט כסות, בסדר, זקנים, בודדים. חברת פלאפון מאוד שמחה לשיתוף פעולה עם חסדי נעמי. זה שיתוף פעולה שמדי שנה חברת פלאפון תורמת מוצרים בשווי של עשרות אלפי שקלים לטובת אוכלוסיות נזקקות, במטרה להחזיר קצת נתינה, מה שאנחנו מקבלים מהציבור, להחזיר קצת לאוכלוסיות שנזקקות לכך הרבה. תלמידי הישיבה התיכונית בגבעת שמואל שהגיעו לסייע בהתנדבות באריזת המוצרים לחבילות שיחולקו לנזקקים, זכו לברכה מפי הרב לאו שליטה. הקדוש ברוך הוא שברך את אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה, יברך כל אחד מכם שיעלה בתורה, יראת שמיים, אמן, בכל מידה נכונה, אמן, שתגדלו לתפארת עם ישראל. אמן. יברך על שיתוף הפעולה מפעם לפעם של חברת פלאפון שמסייעת לחסדי נעמי. אני מאחל ששיתוף הפעולה הזה יתפרק, יגבר ויהיה כמו נס חנוכה, מוסיף והולך. אמן.